ברוכים הבאים לגיימפוד, פודקאסט הג'ין סיקוונסינג של בלוג המשחקים גיימפד. תכלס, בוא נעשה פודקאסט על ג'ין סיקוונסינג, זה יהיה מגניב. יהיה לנו בערך 3 מאזינים למשך שבוע וזהו. יהיה לנו גם בערך דקה של תוכן. כן. אני שמעתי את שניכם מאוד מאוד וגדי סימולטנית, אבל אני מסכים שניכם בעיקרון. רגע אחד. מאוד מאוד וייגלי סימולטנית? מאוד מאוד וייגלי סימולטנית. שסימולטנית זה בכלל משהו שהוא כזה די. כן. שומעת אתכם מאוד וייגלי, וכי שומעת אתכם סימולטנית, אין לי כוח. I could be playing XCOM 2 right now. אתם כל הזמן יודעים עליי. כל פעילות שלי לא XCOM 2 היא בעיה. פרק. נגיד לטפל בילדים וכאלה. כן. את זה אני עושה סימולטנית ביחד עם XCOM 2, אז זה בסדר. כאילו אם דרה מתעוררת באמצע לילה, אז אוקיי, אני קם איתה, אני חושבת מול המחשב, מה אחי, לא טוב, אני משחק XCOM 2, זה עובד בסדר. אבל אני כל הזמן מצפים לעשות פעילות אחרות שהן לא עובדות סימולטנית עם XCOM 2, כמו ללכת לעבודה, ולעבוד על דברים. ביזיון. ממש ממש מוזר, כן. שאלוי? כן. שאלוי. הוא שאל. אוקיי. ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של בלוג המשחקים גיימפוד, פרק 175. אני אילן זרמן ואיתי עופר שוורץ. אלון שוורץ. והפועלים ברחוב. והפועלים ברחוב שלי, ייי. כן, אחרי זה כיף זה לחיות במדינה מתוקנת שבה עובדים 7 ימים בשבוע. אז פועלים ברחוב של אלון, מה שיחקתם? אני ממש מצפה שאחד מהם יגיד, אני שיחקתי מול הורייזון זירו דון. הם שיחקו לי על העצבים. הו הו הו. סורי, לא זה הנורא. זה הנורא, הרגשתי רע תוך כדי שאמרתי את זה, אפילו לא מיד אחרי. יפה. טוב. התחלה טובה. כן, כן. We're off to a great start. אז טוב, אלון, אתה לא היית פה ממש מלא זמן. כן. היית עסוק לעבור מדינה וכאלה. כן. אני הייתי פה בפרק הקודם, והמשכתי לשחק ב-XCOM 2 More of the Chosen מאז ועד הנצח, אז במקום זה אתם תדברו על דברים. אלון ועופר, מה שיחקתם בשבועיים האחרונים? אז... על הסוויץ'. כן, אז אתם בטח זוכרים שקניתי... טכנית, אלון קנה לי סוויץ', לא, מעשית. כן, טכנית. אבל יש לי סוויץ', זו הנקודה החשובה פה. ולכן מיד הלכתי וקניתי מריו קארט ואת אוברקוקט, ושיחקתי לא מעט בשניהם עם אלון, והיה מאוד כיף. אלון, אתה רוצה לדבר? כי לא הייתי פה מלא זמן. אפשר, אז מריו קארט, אין לי עבר מאוד רציני איתו, חוץ מתקופה קצרה שהיה לי DS, את ה-DS הראשון שהיה, ו... היה לנו גם Wii לאיזה שבועיים, לא? נראה לי, אבל אני לא זוכר אם היה לנו מריו קארט עליו. אבל שיחקתי מריו קארט על ה-Wii בכזה הרבה צוות בצבא. אהה. Anyway, לא... טכנית לי עדיין יש Wii בבית. אני רק רציתי לציין את זה. זה חשוב. גלית קיבלה אותו מתנה... לא יודע, חתונה, יום הולדת, whatever. אני הפעלתי אותו בדיוק פעם אחת, ראיתי שהי, Geometry Wars של הווי לא זמין לווי האירופאי, ואז, טוב, fuck this shit. אם אין Geometry Wars, אז זה לא שווה. כן. Fair enough. לסוויץ' אין Geometry Wars, אני חייב לציין. אז, מריו קארט? כן. כן, מריו קארט. אז זכרתי אותו מאוד מאוד לחיוב, כי הייתי משחק בו באוטובוס בדרך כזה לבסיס, ואז יורד מהאוטובוס ו... לא יודע, זה היה כזה מהמשחקים האלה שמשפיעים על איך שאתה תופס את המציאות, וכזה אתה רוצה לזרוק שלז על אנשים שהולכים לאט. אני רוצה לעשות זה גם כשאני לא משחק מריו קארט. Fair enough. ואז שיחקנו בסוויץ' והתחלנו מכזה הרמה הבינונית, וזה היה כזה סבבה, שיחקנו על, כאילו על הסוויץ' במצב הנייד שלו, כי עופר בא לפה עם זה. אז עם החצאי שלטים האלה ועם המסך הקטן, וזה עבד לא רע בכלל. זה עבד הרבה יותר טוב משציפיתי למעשה. צריך לשבת קרוב למסך, obviously, ובזווית מאוד ספציפית, והשלטים כאלה לא הכי נוחים, אבל בסך הכל זה עובד טוב אפילו. לא רע,
עופר יכל לקחת את הקונסולה, את המסך הקטן הזה, לבוא איתו לפה ושיחקנו מריו קארט. Which was really really cool. המשחק עצמו הוא מריו קארט, לא יודע, אני לא זוכר באיזה גרסה של מריו קארט שיחקתי בזמנו, באיזה מספר זה היה. זה נראה ומרגיש ומתנהג מאוד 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 דומה. יש יותר דמויות, יש מסלולים קצת יותר מגניבים, יש עוד קצת פאוראפס שאני לא זוכר שהיו. אבל לפחות ברמה המאוד קאז'ואל שאני משחק בזה, זה כזה It's pretty much the same game on a different console. שזה לא דבר רע, כי זה משחק. סבבה. מריו קארט מהפעם הראשונה שהוא יצא כבר היה אחלה משחק. בדיוק, זה אחלה משחק, הוא ממש כזה, הוא איכשהו מצליח תמיד להרגיש לא הוגן, לפעמים לרעתך, לפעמים לטובתך, אבל אוברול זה נהיה כיף. אני לא יודע איך הם בדיוק עשו את זה. זה גם לא רק זה, זה כל הזמן מרגיש שזה לא הוגן ונורא עניין של מזל, אבל מצד שני, לאורך הזמן ששיחקנו, זה ממש מרגיש שאנחנו הולכים ומשתפרים. כן, זה עדיין נשאר, התחושה נשארת אותה תחושה של מזל וחוסר הוגנות ואקראיות, אבל evidently אנחנו עולים בתוצאות. אז כן, זה, לא יודע, זה מריו קארט, הוא מאוד כיפי, הסוויץ' כאילו עובד איתו מצוין עם הקטע הזה של פשוט להגיע לאנשהו ויש לך מריו קארט. לצערי, אלון גר בדירה ולא על גג, ולכן לא יכולנו לעשות את הקטע הזה מהפרסומת של הסוויץ' ולהביא את הסוויץ' לגג. כן, אבל אני מניח שמתישהו יצא לנו להיות על גג, ואז כן. אתה תהיה חייב פשוט להביא את הסוויץ'. Mm-hmm. אבל כאילו, צריך שלאנשים יהיו מראש קונטרולרים של סוויץ' בכיס, שהם יוכלו להוציא את זה. כן. היי. אני מאוד מוכזב שזה לא עובד ככה בניו יורק. ידעתי שפה זה לא ככה, וחשבתי שפחות חול, כן. כן, אתה יודע, פשוט אתה יוצא מהבית לפאב, אתה מביא איתך ארנק, טלפון, קונטרולר של סוויץ'. כן. בדיוק. משהו מעניין, במריו קארט שיחקתי גם חברה שלי בדיוק, יש לה 2DS, את החדש, New 2DS XL Pro Extreme 2 Turbo, ויש לה גם מריו קארט, אז שיחקתי גם על זה משחק, כזה סיבוב אחד. ומה שכן היה לי מאוד מוזר בשתי הקונסולות, זה שהוא די זורק אותך למים העמוקים ומניח שאתה יודע איך משחקים במשחק. כן, אני ממש שמתי לב לזה. שזה משהו שאני מבין שכזה נובע מהעובדה שזה אותו משחק כבר שנים, כאילו. אבל אין אפילו אופציה לטוטוריאל. אין אופציה לטוטוריאל, אין טיפס, הייתי צריך לגגל את הקונטרולס. כן. יש כזה מקום שאפשר ללכת אליו עמוק בתפריט שמראה לך את כל מיני מהלכים מתקדמים של איך לעשות בוסטים וכאלה, אבל איך לנהוג? לא. כן, את כזה בערך במשחק הרביעי או החמישי שלנו, כזה סתם שיחה תוך כדי משחק, אופר בעצם גילה שאם מסתכלים אחורה ומשתמשים באייטם, זה לא זורק אותו אחורה, אלא אם לוחצים למטה ומשתמשים באייטם, תוך כדי שמסתכלים קדימה. זה כזה, אז תעשו טוטוריאל של דקה. לא איזה משהו, זה לא יודע, זה נורא מוזר. טוב, ידוע שניטנדו פונה בעיקר לקהל ההארדקור גיימרס. כן. ובמיוחד עם משחקים כמו מריו קארט. כן. כן. אז זהו, זה קצת חבל, כי נגיד, חברה שלי שלא שיחקה בעבר מריו קארט, הלך לה ממש גרוע, כי הייתי כזה, אוקיי, זה גז, זה פנייה, אבל יש במריו קארט כל כך הרבה מעבר לזה, בלי בוסטים, בלי כאילו דריפט וכאלה, זה די בלתי אפשרי ברמה מסוימת. אז זה כזה קצת פספוס, חוץ מזה, it's a really fun game. ייי. אני לא כזה מחבב אותו בכל הגרסאות שלו. כאילו, אני חושב שהגרסה ששחקתי בה הכי הרבה של מריו קארט זה היה בלר, לאקסבוקס. אבל אז זה שהיה מריו קארט עם מכוניות אמיתיות, אבל כן. אני לא יודע, אני פעם איכשהו לא מתחבר. אבל כאילו, אתה יודע, זה לא היה מריו לא קארט. לא כיף לי מספיק, אני חושב. אני יכול להבין את זה, כאילו האלמנט המשמעותי של אקראיות בו, שברור שהיא לא לגמרי אקראית וכזה, אם אתה מוביל כרגע אז אתה תקבל פאוראפס קרועים וכו וכו, אבל כזה קורה הרבה שאני טרק שלם, כזה מקום ראשון, שני, ואז בחצי שנייה נהיה מקום שביעי וככה מסיים את המרוץ.
וזה תחושה מבאסת, בטח במשחק מרוצים שהרבה פעמים זה ג'אנר שהוא נורא נורא סקיל בייסט. אז אני יכול להבין. צריך מיינדסט אחר. כן. בדרך כלל אין לי בעיה עם המיינדסט הזה במשחקים, אבל משום זה לא המשחק היחיד אגב של נינטנדו שמתאים למיינדסט הזה ולא עובד עליי, נניח סופר סמאש ברודרס פחות או יותר אותו דבר. כאילו גם לכאורה כזה, כן, עשו בלגנים וקוראים דברים ואז אתה מת, ושניהם נניח לא עושים לי את זה בכלל. לא יודע, משהו במריו גורם לעזור הזה במוח שלי להישרף פשוט, אין לי מושג. אבל אם כבר כאוס ובלגנים וכאלה, אז יש את הדבר השני הזה שסתם בו, שאותו אני כן אוהב. Which you also played. ייי. אז בואו נדבר עליו, כי יותר כיפי. אופר, לך על זה. לא יודע אם הייתי אומר שהוא יותר כיפי, אבל הוא גם מאוד הוא יותר כיפי. אז שיחקנו כאמור גם ב-Overcooked, שזיירמן כבר דיבר עליו די מזמן. למי שלא היה, לא זוכר, זה משחק בישול, סוג של. יש מתכונים, צריך להוציא ירקות ובשר וזה מה... לא יודע, מיכלים, whatever, מהארגזים, ולחתוך אותם, ארגזים, כן. ולחתוך אותם, ולבשל כל אחד, לפעמים בנפרד, ולפעמים בסיר ביחד, ואז להגיש. והקאץ' הוא שצריך לעשות את זה במולטיפלייר, עם כל מיני דברים מטורפים שקורים בסביבה, שצריך להעביר אחד לשני רכיבים דרך מסוע, או שכל השלב הוא על ספינה, ואז מדי פעם דברים זזים מצד לצד, או כל מיני דברים הזויים כאלה. וזה ממש כיף. זה... כמו שאמרת, מלא כאוס. וגם פה יש לזה את הקטע הזה, לא בדיוק כמו מרקרט, אבל זה תמיד מרגיש שזה הולך נורא גרוע, ואז בסוף אנחנו מגיעים לסוף השלב וכזה, שני כוכבים. או חוץ מבשלבים שבהם זה מרגיש כאילו זה הולך ממש גרוע, ואז באמת הולך ממש גרוע. כן, זה קרה לנו פעם אחת, בינתיים. זה ככל שמתקדמים, רגע, לאיזה, כמה רחוק הגעתם? בעולם השלישי איפשהו. אוקיי, באיזשהו שלב זה הרגיש לכם כאילו זה הלך ממש גרוע וזה באמת ילך ממש ממש גרוע. הוא לא קשה דרסטית, כאילו בשום שלב שלו הוא לא קשה עד כדי, לא יודע, לא תצליחו בניסיון השני נניח את השלבים שלו, אבל להשיג שלושה כוכבים בחלק מהשלבים זה כן דורש, כן. זה לא אתגר מדהים, אבל זה דורש אסטרטגיה, שזה לא תמיד... גם בחלק מהשלבים אתה צריך כזה 80 נקודות בשביל כוכב אחד, 100 נקודות בשביל שני כוכבים, ו-240 בשביל שלושה כוכבים. כן, אז העניין שבשביל שלושה כוכבים זה לא בהכרח קשה, אבל אתה אשכרה צריך להבין מה הדרך הנכונה לשחק בשלב הזה. ויש שלבים שבהם זה יחסית מאוד קל, ויש שלבים שבהם זה כאילו פאק דט, אין לי מושג מה אתה רוצה ממני. כן. אז קודם כל לגבי הסוויץ', לשחק את זה על הסוויץ', אז גם את זה שיחקנו בהתחלה בדירה של אלון עם הקונטרולרים הקטנים וכזה hunched over, וזה היה יותר קשה ממריו קארט כי הוא דורש הרבה יותר כזה מוטוריקה עדינה overcooked, אז זה הרגיש כזה, זה אפשרי אבל נגיד לא בשלבים המתקדמים יותר. בעולם הראשון הסתדרנו בסדר, אבל מעבר לזה לא ממש. אז בסוף קניתי פרו קונטרולר לסוויץ', ועכשיו יש כאילו או אפשר לשחק את זה או כשני קונטרולרים מלאים או כאחד גדול ושניים קטנים, כי יש לי אחד פרו ואחד ג'ויקון. אז שיחקנו עם כמו שצריך ועל הטלוויזיה הגדולה שלי, ואז זה נהיה יותר נורמלי. הבעיה שלי עם Overcooked, וזה התחיל ממש להפריע כשהגענו לעולם השלישי שזה מתחיל להיות יותר קשה, אז יש פה כמה סוגים שונים של אתגר, כלומר כמה מקורות שונים של אתגר בשלבים. אחד זה ה-day to day, לקחת דברים ולהכיר את המטבח ואת המתכונים ואיך לעשות דברים במשחק ולדעת איך לתפעל את הכל. השני זה העבודת צוות כמובן. השלישי זה כל השטויות שקורות בשלב, הדברים המוזרים שמשתנים משלב לשלב, שלפעמים ממש מגניבים, לפעמים סתם מציקים, אבל בסדר. והדבר הרביעי שממש אני מרגיש כאילו מתחיל להרוס לי את המשחק הזה, זה שהשליטה שלו פשוט חרה. פשוט כאילו, זה נראה כאילו זה מכוון, פשוט ממש מעצבן לשלוט בדמויות. אז בשלבים הקלים מתגברים על זה יחסית בקלות, אבל בשלבים המתקדמים יותר, שיש נגיד, במיוחד בשלבים שהם על כאלה פלטפורמות מוגבהות,
ואז אפשר ליפול ולמות, או בטעות לזרוק מנה מוכנה, לשים אותה קצת ימינה יותר ממה שהתכוונת, ואז היא הולכת לאיבוד לנצח. אז כל פעם שזה קורה, שמפספסים בסנטימטר ופתאום הכל הולך לאיבוד, או שעשר פעמים שמים את העגבנייה כזה במקום אחד שמאלה ממה שחשבת שאתה הולך לשים אותה, או שאתה בועט באיזה משהו בטעות במקום להרים אותו והוא נופל ונעלם, זה פשוט מתחיל להיות, מפסיק להיות מאתגר ומתחיל להיות מעצבן. וזה היה בשני שלבים האחרונים ששיחקנו, זה פשוט היה כזה, טוב, די, אין לי כוח יותר למשחק הזה. יפ. אני בכלל לא הרגשתי את זה, אז עכשיו אני תוהה אם זה סוג של, לא יודע, הבדל גנטי בינינו, או ש... או באמת שבשיטה של הסוויץ' יש משהו שעובד אחרת טיפה מאשר השליטה, לא יודע, אני שחקתי בו על PC עם קונטרולרים של אקסבוקס, אז אני תוהה איפה ההבדל. אני מאוד מסכים עם אופר שבא, אז שוב, יכול להיות שזה משהו בסוויץ' או משהו גנטי, which I doubt. יכול להיות, שוב, אתם חולקים גנים, אז ש... אני חושב שדיברנו מספיק על גנים לפני תחילת ההקלטה. אני, כמות הפעמים, ובאמת, גם בשלבים מתקדמים, מילא בשלב ראשון, שניים, שלושה, כשעוד מתרגלים למשחק, אבל כמות הפעמים של לשים משהו במקום הלא נכון, להרים את הדבר הלא נכון, בעיקר באמת יש שלב עם כאילו שתי מסעיות שהן המטבחים ומסעית אחת שמכילה את כל המצרכים ודרכה אפשר להגיש את המנות שנוסעת בין שני הדברים. השלב הזה היה כל כך מתסכל ומעניש בכזה, אני לוקח מצרכים, זורק אותם מהר כזה על הרצפה במטבח שאני אחראי אליו, עובר אליו, ואז מנסה שעה להרים את אחד המצרכים, ובסוף בועט את כולם למטה מהמסעית, ואז יש איזה 20 שניות שאני סתם עומד שם, ולא יכול לעשות כלום, ואז בטעות אני, אם אני בטעות במעבר בין המסעיות נופל ומת, אז אני מופיע במסעית הלא נכונה, ושוב יש 20 שניות שאני עומד ולא יכול לעשות כלום. זה מין כזה, החוסר פרופורציה בין הייתי פיקסל אחד ימינה מדי, לבין העונש, היא מתסכלת בטירוף. אוקיי, עכשיו שאתה אומר את זה, אני אזכר שלהרים דברים מהרצפה, ולא כשאתה שם אותם על קונטר מסוים, אני זוכר שזה כן קצת מציק, גם בגרסת PC עם הקונטרולרים של האקסבוקס, אבל שוב, לא כזה, לא ברמה של הרגשתי אף פעם שזה מחסום, כאילו שיחקנו את כל המשחק, השגנו בקרוב השלבים, השגנו שלושה כוכבים גם, כאילו, אז זה לא היה כל כך קטסטרופלי, ופשוט תוך כדי שדיברת, אני פתאום נזכרתי, כי דיברנו כבר על מריו קארט ועל משחקים שלא מסוגלים לך לשחק בהם. אתם מכירים את הקטע עם הבוסט? שיש את הכפתור שנותן לכם בוסט כזה קדימה? אני ניסיתי, זכרתי שהיה משהו כזה וניסיתי, אבל לא לעומק. יש כאילו כל פעם שהוא טוען שלב יש כזה תמונה של הקונטרולס. נכון, ויש כפתור אחד שלא מופיע בשום מקום. שאנחנו גילינו אותו בטעות, והוא חיוני למשחק, אז אני לא מבין למה בשום מקום לא מפיע הסבר שלו. יש כפתור כזה שיותר כאן בוסט, זה נראה כאילו הטבח שלכם מפליץ, פריטי מאץ', וזה כזה נותן לו בוסט כזה קדימה, במיוחד במסכים שבהם יש מעבר צר מאוד בין שני החלקים של השלב ואתם תופסים אותו אחד לשני, אז זה חיוני, כי זה אומר, מאפשר לכם לחסות מרחק גדול מהר יחסית. אז תשחקו קצת עם המקשים עד שתמצאו מה המקש החבוי שעושה את זה. זה אני אחמשהו. מטומטם במשחק. כן. אבל, וכן, ולהרים דברים מהרצפה, אני זוכר שזה... לא, סתם נתתי את זה כדוגמה, כי זה היה סופר מתסכל, אבל יש גם עוד דברים שהיו סתם אבל מתסכל. כן, כל התסכולים הקטנים האלה של ללכת, כאילו, לשים משהו במקום הלא נכון, ואז להרים אותו, ולשים אותו שוב במקום הלא נכון, ואז להרים ולשים שוב במקום הלא נכון, וזה כזה, זה לא אמור להיות כזה קשה. כן. אתה אומר את זה, וזה נשמע כאילו אתה מתאר את ניקול. לא, באמת הדברים האלה לא היו כל כך קשים, ואז אני טועה אם יש... מה שאני זוכר רק ספציפית זה שבאמת הקטע של להרים דברים מהרצפה, אני זוכר שזה קצת מתסכל. כאילו, יש לו איזה סוג של שיטה שצריך להתרגל לה, ואחרי כמה זמן אנחנו עשינו את זה בלי בעיה, אבל זה כן היה פחות אינטואיטיבי מאשר הדברים האחרים. כן, אז האמת שגם אני הרי שיחקתי אצלך בזה, ואני גם לא זוכר שהשליטה הייתה כזאת נוראית, אז יכול להיות שזה בעיה בפורט לסוויץ'. זה כן פשוט גורם לזה שיש שלבים שהם fucking delightful, כאילו השלבים שאין בהם את המכשול הזה, שלבים כאלה עם כל מיני מערכת מסועים שדורשת ממש תזמון ותקשורת בין שנינו על כזה מה להעביר מתי וזה כן, וזה. השלבים של המסועים והשלבים של הספינות היו ממש כיפיים. הם כל כך כיפיים.
ואז מגיע איזה שלב כזה של קרח או של מסעיות או משהו כזה שהוא יותר מעניש על פאקים קטנים בשליטה, ואפשר פשוט כאילו כזה, אוקיי, טוב, מספיק להיום, זהו, רייג' קוויט. השלבים של הקרח, אני חושב, אמורים להיות נוראים מבחינת שליטה ביי דיזיין. אבל הם רק מגבירים את כל התסכולים הקטנים האלה. כלומר, השלבים עם הקרח, אם השליטה בגדול הייתה בסדר, זה היה אתגר אקסטרה. אבל השלבים עם הקרח, כשהשליטה מלכתחילה היא מעצבנת, אז זה כזה, טוב, מה אתם רוצים ממני? סתם תהיה, לא כל כך קריטית, אבל יצא DLC לגרסת סוויץ'? נראה לי שכן, יש בתפריט כזה עוד שתי אופציות. אוקיי, יש כאילו DLC אחד שהם חילקו בתשלום, ויש DLC אחד שהם חילקו חינמי, בצורה חינמית, וה-DLC החינמי הרבה יותר מוצלח. אני שם כאילו תראה אם זה גם שניים יצאו לסוויץ', שניים יצאו לתשלום. נראה ששניהם, כאילו יש שתי אופציות נוספות בתפריט של הסוויץ' עם כזה צבעים שונים, אז אני מנחש ששניהם כלולים כבר בגרסה של הסוויץ'. אז אם כן, אז בכלל אחלה. סבבה. אם אתם רוצים לראות עוד, אז תראו את הסרטון Let's Play שלנו, שבו אנחנו משחקים, שבו אני עושה לאלון וניקול קרש קורס ב-Overcooked, ונותן להם לשחק בשלבים הרבה יותר קשים, מה שהם היו שהם מוכנים אליו. לנו לקח הרבה זמן להגיע לקרשינג. אגב, כן, Overcooked Special Edition לסוויץ', זה מה שאני חושב שיש לך, כולל את both expansions. קול. השנים, הראשון סבבה, אבל The Lost Mosel הוא סבבה, אבל השני זה שהם חילקו חינמי, Winter משהו, הוא מדהים. וכולל לאוויור. זה תמיד טוב. כן. טוב? מה עוד? אלון? מה, הורייזון? הורייזון, כן. טוב, אז אני... לא דיברנו עליו באמת מספיק, נראה לי. כן, אני לא אדבר על זה הרבה, כי אובייסלי דיברו על זה הרבה לפניי, אבל כשעברתי לפה קניתי פלייסטיישן 4 פרו. שזה כשלעצמו מאוד כיף, והדבר היחיד שעשיתי איתו עד עכשיו, ואחד הדברים היחידים שעשיתי עם עצמי מאז, זה לשחק הורייזן זירו דון. לא יודע, הורעפו עליו כבר סופרלטיבים לרוב, ואני מסכים עם כולם, זה משחק מדהים וכיפי, ועושה כל כך הרבה דברים, כל כך כל כך נכון. אני עכשיו איזה 50 ומשהו שעות לתוך המשחק, אני לדעתי ממש לפני המשימה שאני מניח שהיא האחרונה. כן, כזה... רגע, אז זו המשימה הראשונה שאתה מניח שהיא האחרונה? כי יש שתיים כאלה. עזרתי אותו לפני ה... לא, אז לא... כזה, make sure you complete all your errands, wink wink, before you do this. ואז כזה, למרות שיש קטגוריה של side quest שנקראת errands, אפשר בעצם לעשות אותם אחר כך, אז לא זה, אלא... אחת או שתיים אחרי. לא יודע, בקיצור, קרוב לסוף. כזה הכמה תלונות במרכאות שיש לי עליו עכשיו. אחת זה שאני משחק על הארד, שזה לדעתי הרמה האמצעית. רוב המשחק זה היה לי סבבה, כי אני כן אוהב גם לסיים משחקים ולא להקדיש להם 100 שעות, וכזה יש עוד דברים שאני רוצה לעשות עם החיים שלי, וכרגע כזה כל פעם שיש לי זמן פנוי אני משחק הורייזון, שזה כיף, אבל אני אשמח גם לדברים אחרים. אני כן עכשיו בשלב שיש לי כמעט את כל הסקילס, יש לי את כל הנשקים והשריונות וזה, עם כל המודיפיקיישנס הכי חזקים וכזה. אין ממש יותר קרבות קשים, בודדים כאילו, ואני יכול להעלות עכשיו את הרמה, אבל אני כבר באמת בשלב שאני כזה אוקיי, אני רוצה לסיים עם זה, ולא עכשיו להתחיל להיתקע על אותו קרב במשך שעתיים וחצי. וזה מוביל אותי לכזה רגע אחד שהיה לי לפני כמה ימים ששיחקתי, שסיימתי איזה סייד קווסט, ופתחתי כהרגלי את המפה ואת התפריט של הקווסטים, והייתי כזה, אוקיי, מה יש לי לעשות עכשיו? והסתכלתי על הוולד מאפ עם כל הוונטג' פוינטס והמטל פלאוורס וכל הדברים שעוד לא אספתי, ובבת אחת הייתי כזה, אוקיי, מיציתי, אני אלך לסיים את העלילה הראשית וזה יסיים את המשחק. וכאילו עד אותה נקודה הייתי, לא היה לי ברור בכלל אם אני ארצה להגיע, כאילו היה סיכוי שאני ארצה להגיע ל-100% completion ולאסוף את הכל, והייתי כזה, כן, זה המשחק הכי טוב בעולם, אני ממש לא רוצה להפסיק לשחק בו אף פעם, ואז כזה בבת אחת כזה, אוקיי, נראה לי מספיק. אני חושב שלרמת קושי של הקרבות יש חלק די משמעותי בזה, כי בסופו של דבר גם כל הדברים האלה של להסתובב בוורלד מפ ולאסוף וזה, הרבה מזה זה פשוט הקרבות that you run into on the way. כן.
זה לא גורע מהמשחק, שוב, זה שאני ממצא אותו אחרי 50 ומשהו שעות של באמת כיף וכתיבה מעולה ורעיונות ממש מגניבים ו an actual twist that I didn't really see coming ורק אינסטנס אחד ממש ממש גרוע של cutscene stupidity שעדיין ממש הכאיב לי לראות, אבל אבל מוביל אחד מהקטעים הכי טובים במשחק. כן, היי, טום ריידר, הרימייק היה משחק ממש טוב וכמעט כל העלילה שלו היא cutscene stupidity. כן, זה נכון. אז זהו, אז זה משחק ממש מדהים, זה ברמה של כזה, גם אם לא היו לי עוד פלייסטיישן אקסקלוסיבס שאני מחכה לשחק, כמו Uncharted 4 וספיידרמן כשהוא יצא ועוד כל מיני, אז כזה ממש ממש שמחתי לאופציה לשחק במשחק הזה, והוא מדהים. ייי. אני רק רציתי להגיד שבבחינת כאילו הבעיות שכן יש לו, אני די מסכים עם זה שהפיסוס הכי גדול של המשחק הזה, אני חושב, זה שלא היה שבאמת אחרי משלב מסוים אין לך אתגרים יותר קשים במשחק, אין לך רובוטים יותר גדולים ללכת בגלל, אנחנו בעיקר דיברנו על זה בהקשר שהבוס שלו בלו בסוף המשחק הוא מזעזע, אבל אני גם קצת מבין אותם, כי לא משנה איך הם היו בגלל שהם במשחק מאוד בנוי בתור עולם פתוח וכל הדברים, גם שאתה רואה במשימות של העלילה, זה בעיקר דברים שאתה כבר נתקלת בהם בעבר, אז לא משנה כמה הם היו מעלים את הטיר, את הרובוטים בטיר העליון, כמה משימות הם יותר חזקים ועם יותר, כאילו, שיהיו עוד דברים יותר חזקים מה שאתה מכיר, אתה בשלב מסוים היית רואה אותם כנראה לפני סוף העלילה, ואז לא היה להם יותר מה לחדש לך. ככה שבעצם התלונה העיקרית שלי עליו זה שפשוט הקרב בוס יהיו בסוף שלו כל כך מחורבן, למה שם לא יכולתם לעשות משהו חדש שלא ראינו אף פעם, שיהיה ממש מגניב. ובגלל זה אני ממש מצפה ל-DLC, רק לפי הטיזינג שהם עשו, אז בשבילי זה כזה סוג של בוס שעדיין לא ראינו במשחק, וככה אני מבין מזה, שמות שם איזה מכונה ממש ממש חזקה שלא ראינו במשחק, ולכן זה יהיה מאוד מגניב. אני בעד. זהו. אז אני, היי. היי. גם לי יש טוויסט. אוקיי. אז בתזמון משעשע, מיד אחרי כל הפרקים שזיירמן דיבר על סטלאריס ומאוד התלהב ממנו, היה מבצע גדול על דברים של פרדוקס באופן כללי בהמבל סטור, ובפרט היה 50% הנחה על סטלאריס, אז אמרתי, 50% הנחה, $20 זה בהחלט שווה לנסות את זה. Oh, I didn't see this coming. אז ניסיתי את סטלאריס, ואני אפילו לא יודע כמה אני לתוך המשחק מבחינת אחוזים, אבל שיחקתי בו איזה 10 שעות לדעתי, ו אז 5% ככה. אז זה נראה כאילו, זה מרגיש כאילו זה רק יחסית ההתחלה. עוד לא עשיתי טרפורמינג אפילו כוכב לפלנטה אחת. אני עכשיו בתהליך של להתחיל טרפורמינג, אבל זה לוקח מלא זמן. כאילו השלב, בתהליך הקצר, המיני טרפורמינג שאני עושה לוקח איזה 5 שנים בגיים טיים, ובינתיים כל המשחק ששיחקתי אני התקדמתי איזה 30 ומשהו שנים. אז זה בסקייל די רציני. אני אגיד את זה, העץ הטכנולוגיות שלו כן מסתיים במפתיע, כאילו הוא נראה לך במיוחד בשלב שאתה נמצא במשחק כאילו הוא הולך להמשיך לנצח, ואז אתה כאילו מגיע לקצה שלו למצב שבו כל הטכנולוגיות זה כזה סתם פלוס 5% זה פלוס 5%, כאילו בשלב מסוים זה נהיה טכנולוגיות פשוט רפיטבל. Future technology? כן, כן, רק שהיא משקה נותנות בונוסים במשחק, אבל רפיטבל עד אינסוף. וכאילו, והשלב הזה מגיע במפתיע הרבה לפני שאתה סיימת את מה שיש לך, את הדברים שאתה רוצה לעשות בתוך המשחק. וזה רק על גלקסיה בגודל מדיום, אני מניח שאתה מגיע לשלב הזה כשאתה חקרת איזה עשירית מהגלקסיה, אם אתה בגלקסיה ענקית. אני לא בטוח בדיוק, אבל כאילו לא יודע, אני פשוט החלפתי עם כולם סטאר צ'ארטס, הרבה יותר מהיר מלחקור את הגלקסיה. אני גם חוקר את הגלקסיה. לא, אתה יודע, השאלה זה אם השאלה שכרה מגיע לצד השני, או אתה יודע, עם החלליות שלך, או עם מה די להתפשט לשם בכוח צבאי וכאלה. בקיצור, הסוף שלו קצת ג'אמפסון יהיו בסוף. זה לא שלא, אני המשכתי לשחק אחרי הסוף שלו, ואחרי שניצחתי במשחק, אז הפסדתי בו. אחרי שניצחתי במשחק, אני כזה, טוב, בואו ננסה to take on 2 אימפריות הכי חזקות במשחק סימולטנית. ניצחתי כבר במשחק, מה זה כבר יכול לעשות? אז התשובה היא שיהרגו אותך. כן, כן.
אז אני עדיין די בהתחלה של המשחק. חלק מהבעיה היא שאין לי שום תחושה לגבי הסקייל שלו וכמה זמן בסיביליזיישן, זה פשוט, כאילו, אני יודע איך הלכה ההיסטוריה של האנושות, ואני יודע לאן זה מגיע בסוף, ואני יודע מה הסדר גודל של כמה שנים זה הולך לקחת. בסטלאריס אין לי מושג. כן. אבל לא מאוד אכפת לי, כי זה כיף. לדעתי, לפחות השלב הזה של האקספלוריישן והמחקר הראשוני וכזה לבנות את הבסיס של האימפריה, הרבה הרבה יותר כיף פה מאשר בסיביליזיישן. וזה השלב שאני הכי אוהב במשחק. הוא גם יותר כיף בסטלאריס מאשר השלבים המאוחרים יותר שלו, לדעתי. אבל, כאילו, שוב, הם עדיין כיפים, obviously, אבל, לפחות בשבילי, אבל בשלב מסוים, כן, אחרי שאתה חוקר את כל הגלקסיה, אז יש פחות דברים מגניבים לגלות, פשוט. כן, אז גם מעבר לכל העובדה שזה פשוט יש יותר דברים לגלות, ויש הרבה את כל השטויות האלה שקורות, כל הסיפורים שסיפרת, ודברים מוזרים שצצים פה ושם, אבל גם מעבר לזה, מכנית זה יותר כיף. קודם כל זה שהמפה של הגלקסיה היא הרבה יותר כזה irregular, ויש בה יותר כזה פינות מעניינות ודברים כאלה, והעובדה שזה מתקדם בריל טיים, זה עושה את זה כל כך הרבה יותר טוב. זה משהו שפשוט אפשר לתת לזה לרוץ, והמשחק מתקדם, ולא צריך כל פעם, אוקיי, next turn, next turn, next turn, next turn. אוקיי, אתה משחק בלי DLC, נכון? יש איזה DLC אחד שהגיע עם המשחק, Horizon Signal משהו. כן, אוקיי. Horizon Signal, זכרתי נכון. אין לי מושג מה יש בו, אבל מעבר לזה לא. Horizon Signal זה בסך הכל סיפור אחד שיכול לקרות בפנים. אני לא מתוך בדיוק מה הטריגר שלו, זה קרה יחסית מאוחר במשחק, אבל סיפור אחד מאוד מסתעף ועם המון, שלא יודע, אשכרה זה סופר מדע בדיוני כתב להם אותו, שפשוט קורה באיזשהו שלב. הוא קצת קשה להבחין בהתחלה בזה שזה הוא, כי יש המון אירועים רנדומליים במשחק שיכולים להתפתח ולהסתעף לכמה דברים, אבל אחרי כמה זמן אתה מבין. כן, בדיוק לא מזמן סיימתי את המחקר על ה-First League, שלקח לאיזה 30 שנה סך הכל. כן, אני זקח יותר, לא פרסט ליג, היה משהו אחר אצלי בגלקסיה, אבל אני זקח יותר פשוט בגלל שכל החלק מהכוכבים שהייתי צריך לחקור היו בתוך טריטוריות אויבות. הייתי מוקף בג'נוסיידל מניאקס שרוצים להשמיד אותי בכל הכיוונים, היה כיף. נשמע סביר, לי יש רק ג'נוסיידל מניאקס אחד באחד הצדדים שלי, אבל הם הרבה יותר חלשים ממני, אז לא אכפת לי מהם. איזי מוד. הדיילסים שלו מצוינים, אגב. של סטלאריס. זה שכתב פשוט, אגב, את הורייזון סיגנל, זה היוצר של סאנלס סי. וואלה. Yeah. Nice. אני מאוד אוהב איך שהסיפורים האלה, שהם לחלוטין סיפורים, אז איך הם, יש להם אפקטים אחר כך בחזרה בתוך המשחק. כאילו, כן, על, מעבר זה שהלילה שלהם מתפתחת, אז זה אשכרה משפיע לך, או על בניינים חדשים, או על סתם פלוס 5% להפינס, אבל אשכרה השפעות מתחברות לדברים שאתה קורא בסיפורים האלה. כן, הדבר היחיד הבאמת מפתיע שקרה לי עד עכשיו מבחינת סיפור כזה, זה שהיה איזה פלנטה אחת שהתיישבתי עליה, שהיה שם כזה, זה צמח שהוא בייסיקלי סם, וכאילו האבקנים שלו כזה באוויר, ופחות או יותר כל האוכלוסייה מסוממת. זה היה ממש כזה שרשור, השתרשרות, השתלשלות, לא השתרשרות. זה היה ממש השתלשלות אירועים כזאת סביב זה. אבל זה היה, זה נחמד שיש את הדברים האלה, שזה מגיע משום מקום כזה. עכשיו, חשבת שזה סתם כזה, אוקיי, עכשיו יש להם צמחים נחמדים, אבל לא, פתאום זה הם. הם מתחילים כזה להיות יותר שמחים, אבל פחות פרודוקטיביים, ואז הם מתחילים להיות הרבה פחות פרודוקטיביים, ואז ואז כולם מתים. חלק מהדברים האלה אתה יכול לעשות by design, אני לא זוכר איך קוראים לזה, כשאתה קובע את ה-living conditions. Chemical bliss. זהו, כן. כן. זה מאוד נחמד שזאת אפשרות. זהו, לא, הוא מצוין מה שהתחלתי להגיד על ה-DLC שלו, שגם ה-DLCים שלו מוסיפים דברים מאוד מאוד כיפים, גם אוטופיה וגם השני, איך קוראים לו? Whatever. Leviathans. הם מוסיפים דברים, לבדן זה פחות משמעותי, אבל אוטופיה מוסיף דברים מאוד, מאוד כיפים, אבל גם העדכונים החינמים שהם עושים למשחק במקביל הם בכיף פסיכי. כאילו, כל המערכת, אתה דמוקרטיה? או רפובליקה, whatever?
אוקיי, אז כל הקטע עם הפקשנס, למשל, זה קטע חדש. אה, וואלה. זה ממש מגניב. אז הדבר, עוד דבר ששמעתי להגיד עליו מבחינה מכנית, זה שזה מאוד נחמד שזה מרגיש כאילו האימפריה שלך בנויה מאנשים ולא מערים כמו בסיביליזיישן. והפקשנס הם חלק גדול מזה. אז כן, זה למשל חדש. זה משהו, כאילו זה משהו שמוסיפו רק בעדכון החינמי ששוחרר ביחד עם אוטופיה לדעתי. ומוסיפים עוד המון דברים, הרשימה, הפאץ' נוטס לעדכון הקרוב היא מטורפת. אני רציתי שהמשחק הבא שלי יהיה משחק עם הייב מיינד בסטלאריס, אבל אז קראתי את הפאץ' נוטס של העדכון הבא, וכזה, שאגב יוצא עוד שבוע, בערך יוצא מתי שאתם שומעים את הפודקאסט הזה. וזה היה כזה, טוב, אני אחכה קצת. יש שם מלא מלא דברים להייב מיינד, אז אני אחכה עם הדבר הזה. אוקיי. זה אבל די ה-MO של פרדוקס. כאילו שהם ממשיכים להוציא תוכן ממש מגניב ומושקע. אני חושב שהם עדיין מוציאים כאילו תוכן למשחקים מלפני 5-10 שנים, קרוסיידר קינגס וכאלה. כן. יש אנשים באינטרנט שכועסים על זה, אבל זה כבר סיפור אחר. יש אנשים באינטרנט שכועסים על כל דבר. כן, זה נכון. טוב, מגניב. אז כן, אני אמשיך לשחק בו ולא אמשיך לעדכן, כי זה סתם יהיה סיפורים גנריים. אבל זה כל כך כן. אני מוחה על מה שאתה רומז אליו, אבל סבבה. עוד דבר שעשיתי שהוא טכנית לא משחק, אבל משחק adjacent, היה לפני איזה חודשיים כבר, Summer Games Done Quick. זה מרתון, כי הוא Games Done Quick באופן כללי, זה מרתון כזה שעושים פעמיים בשנה בדרך כלל, אלא אם יש אירוע מיוחד, של speedruns. זה ממש קהילה רצינית של speedrunners, והם עושים את זה מרתון כזה שלם של כמה ימים לצדקה, ואנשים יכולים לתרום דברים גם, כאילו לתרום סתם בשביל להגיד שטויות, או ממש בשביל כזה בונוסים שהם עושים, נגיד אחד הדברים הגדולים שהיה השנה זה כזה בונוס רן של דארק סולס שהיה מאוד נחמד, זה אני ממליץ לראות אותו, זה דארק סולס הראשון באיזה 14 דקות או משהו מטורף כזה, אני לא זוכר את הזמן המדויק, אבל זה כאילו קצר עד כדי גיחוך הספיד רן הזה. אז מה שאני ראיתי זה ספיד רן של פיינל פנטזי 7. הם עשו את זה לכבוד ה-20 שנה לפיינל פנטסי 7, שיצא ב-97. זה ספיד רן של 8 שעות, 7 שעות ו-48 דקות, טכנית. אבל כאילו, בכל זאת פיינל פנטסי 7 זה משחק של איזה, כשמשחקים אותו casual זה כזה 100 פלוס שעות. אז זה די פאקינג מרשים. מה, שמעתי שזה סוף כל 8 שעות של משחק. כן, מה זה, יותר קצר מ-Uncharted. כן. לא, אז הספיד רן הזה, בניגוד להרבה ספיד רנס שראיתי, קודם כל זה מאוד נוסטלגי, כי פיינל פנטסי 7, בעיקר למי ששיחק בו כמובן, אבל גם נורא אינפורמטיבי, יש את הבחור שעושה את הספיד רן, שמשחק במשחק עצמו, ואגב למי שלא ראה Games Done Quick, הם עושים את זה כי הוא ממש רציני, הם מביאו פלייסטיישן 1, עם קונטרולר מקורי של פלייסטיישן 1 וכזה, וממורי דיסק, ממורי סטיק כזה, כדי לעשות את הסייפטי סייבס שלהם, וזה ממש כאילו, המשחק המקורי רץ על, מחליפים את הדיסקים באמצע והכל, ואז הוא משחק, יש בחור אחד שמשחק כזה, ויש שניים לידו שעושים פרשנות, והם ממש טובים השניים האלה, הם גם משעשעים, והם גם מאוד אינפורמטיביים, הם מסברים את כל הטכניקות ומה עומד מאחורי זה, וגם מספרים כל מיני סיפורים על המשחק עצמו, וסתם מעירים הערות משעשעות על מה שקורה בתוך המשחק. זה 8 שעות ואני ראיתי את כל ה-8 שעות האלה, וזה היה ממש כיף. יש להם כל מיני טכניקות ממש הזויות כדי לחסוך זמן. הדבר הכי גדול שהם עושים שם, למשל, זה... מסתבר שה-Random Encounters בפיינל פנטסי 7 עובדים על משהו שנקרא Step Count, שכל פעם שלוקחים צעד אז זה מעלה את זה באחד, ואז אחרי כמות קבועה של צעדים יש קרב, ואפשר לתמרן את זה לפי איך בדיוק הולכים בתוך המפה והאם הולכים או רצים, ולכל אורך הרן הם שומרים מאוד בקפידה על ה-Step Count כדי לתמרן איפה הם יקבלו קרבות ואיזה סוג של קרבות, וזה ממש מעניין, ו...
זה חוסך המון זמן, אפרנטלי. אז זהו, אני לא יודע אם יש בקרב המאזינים שלנו אנשים שיהיו מוכנים להשקיע 8 שעות בלראות ספידרן, אבל אם אתם אוהבים את פיינל פנטזי 7, אני ממליץ לפחות לנסות, תתחילו. מקסימום אתם תמיד יכולים להפסיק. אני אשים לזה לינק בשואו נוטס, אני מאוד ממליץ לנסות. אם אתם לא רוצים להשקיע 8 שעות, אתם יכולים גם במקום זה לראות את הספידרן של דארק סולס, שהוא גם מאוד מגניב והוא מאוד קצר. ואם אתם כן אוהבים ספידרנס, אז בהחלט תסתכלו על הערוץ יוטיוב של Games Done Quick, יש להם שם המון משחקים, וספידרנס ממש מגניבים. זהו. סבבה. זה היה פינת הספידרן או משהו. ועכשיו פינת ה-VR. עכשיו פינת ה-VR, שהיא מספיק קבועה בשביל שהגיע לה כבר פתיח לדעתי. נו, זיירמן. אני לא יכול, את צריך לבקש מהיותר ממש כזה להקליט, להתארך אצלנו כדי להקליט עוד פתיח. אז כן, האמת שאין לי הרבה על מה לדבר בפינת ה-VR שלי. טכנית שיחקתי בסטאר טרק ברידג' קרו, אבל שיחקתי רק בטוטורל וראיתי רשימות המשימות וכזה, אוקיי, זה, כאילו, כל המשימות האלה אפשר לשחק גם במולטיפלייר, זה נראה לי כמו משחק שיהיה הרבה יותר כיף לשחק במולטיפלייר, אז בא, מולטיפלייר. כן. אז אני אחכה שארז ודקל יוכלו לשחק איתי, ובתקווה גם שחקן רביעי, עופר, אלון, מישהו? אלון אמר שהוא מתכנן לקנות VR מתישהו, כן, אני לא יודע מתי. כן, אבל המתישהו הזה הוא די רחוק. עכשיו קניתי את הפלייסטיישן ועוד מעט אני אצטרך לקנות מחשב חדש. אז תקנה PSVR ואתה יכול לשחק על הפלייסטיישן בסטארטק ברידג' קרו. לא, הנה, אם אני כבר אקנה VR זה יהיה אוקולוס. Fair enough. בכל מקרה, אז שיחקתי בו קצת, בעיקר... שיחקתי הרבה רובו ריקול וסופרות כמובן, שבאופן כללי אני מאוד אוהב את האימרסיבנס של סופרות, אבל כשרוצים להדגים אותה לאנשים זה ממש pain in the ass, שהם תמיד מתחילים מהמסך האחרון שאתה הגעת אליו, אם עדיין לא הגעת, אם עדיין לא סיימת את כל המשחק. כן, הוא ממש גרוע בקטע הזה. כן. אז אני עושה כאילו מניפולציה לקבצים שלי של המשחקים השמורים, כדי שאני אוכל, כדי שאנשים יוכלו לראות את המסך הראשון. אגב, זה עובד גם אם אתה מחליף יוזר בסטים, כלומר, אם אני מחליף ליוזר של גלית, והיא מתינת סופרות, היא ממשיכה מהשלב שאני הגעתי אליו. כן, זה... אני ממש עשו את זה גרוע. אינקומפיטנס. זה כאילו, willful אינקומפיטנס. לא, הם פשוט מחברים את זה ליוזר של Windows ולא ליוזר של סטים. Uh-huh. למה? אני הרי שיחקתי סופרות VR באוקולוס שהיה במשרד, ואז זה כזה של כל המשרד. אז אתה צריך לזכור איזה שלבים כבר עשית, ו... לא, לא טוב. כן, זה מעצבן. אבל חוץ מזה, הצלחתי סוף סוף להפעיל את ה-Steam VR עם האוקולוס. גיליתי שאני פשוט אידיוט והצורת תנועה היא קצת שונה ממה שציפיתי. ואחרי שגיליתי את זה, זה עבד לי הרבה, זה אשכרה עבד לי. אז עשיתי את The Lab של Steam VR, שזה אוסף שקודם משחקים קצרים, ולא רק משחקים, גם סתם הדגמות קטנות כאלה, הדגמות טכניות נחמדות כאלה. ואני חייב לציין שלאנשים שלא שיחקו, שלא ניסו לעולם פעם VR, אז זאת הדגמה הרבה יותר טובה והרבה יותר רגועה מאשר רובו ריקול נניח. ויש להם את, איך קוראים לו, קסורטקס משהו, שהוא אשכרה משחק ממש טוב. הוא נחמד, פשוט אם אני כבר רוצה לראות בדברים אז יש לי את רובו ריקול, אבל שזה מה שרוב האנשים שנתתי להם לעשות את זה מהר מאוד הגיעו אליו. אבל מבחינת סתם הדגמות יותר קלילות כאלה בקצב, אז למשל הדמו של הרובוטים מפורטל 2 מאוד חמוד, מאוד לא משחק, אבל כשסתם אנשים ינסו מה זה VR אז הוא מאוד חמוד. החץ וקשת מאוד נחמד, ואגב, פיזי במפתיע, כאילו אחרי משחק אתה אשכרה מרגיש שכואבים לך שרירים, למרות שאתה לא החזקת כלום ביד, זה מאוד מוזר. אז הוא מאוד מוצלח, ולא מצאתי לו כל כך משהו מקבילה בחנות של אוקולוס, משהו שהוא כליל באותה מידה, אבל מראה את הקונספט של VR. אחרי שאנשים מתרגלים לזה, אז אני נותן להם לשחק ברובו ריקול, ויש לי את הסרטונים הנהנים שלהם, שאני פשוט עומד בצד ומצלם אותם בווידאו כל הזמן הזה. אבל בתור גייטווי כזה, אז הוא מאוד מאוד מוצלח. וגם ניסיתי בפינת ה... אם כבר צריכתי לקרום לסטים VR לעבוד בסדר, אז ניסיתי גם לעשות ספקטטינג למשחקים של דוטה 2 עם הסטים VR, והמסקנה העיקרית שלי שזה ממש ממש מגניב לאנשים שאוהבים דוטה 2, ואני לא אוהב דוטה 2, ולכן הפסקתי עם זה מאוד מהר, אבל זה ממש מגניב. אני מניח שזו פשוט תחושה אחרת לראות את הקרב כשאתה נמצא בתוך השדה קרב.
וכל הגיבורים בדוטה 2 ממש כאן בגובה העיניים שלך. זה נותן איזה אפקט מאוד מאוד מגדיב. אז אם במקרה אתם גם אוהבים דוטה 2 וגם יש לכם VR, אז מומלץ לנסות. וזהו, אני מקווה שהפעם הבאה אני כבר אוכל לדבר על סטארטרק ברידג' כל זה שבאמת צריכנו אותו בבולטיפלייר, ובתקווה גם יענו איזשהו סרטון, ואז יהיה יותר מגניב. אבל VR זה נחמד, אני ממליץ. אוקיי. וחוץ מזה, XCOM 2 More of the Chosen זה החווה הכי מושלמת אי פעם. למקרה שלא הבנתם את זה מהפרק הקודם. כן, אוקיי, XCOM 2, הבנו. אני חושב שמתישהו במהלך השנה וחצי האחרונות קיבלתי את הרושם ש-XCOM 2. כן, it's a good impression to have. זהו, נראה לי, אין לי יותר מה לדבר, כי סרקתי בגלל XCOM 2. חדשות, חדשות, חדשות. כן, טוב, חדשות. אז עכשיו בגלל שיש לי סוויץ' אז נהייתי נינטנדו פאנבוי וראיתי את הנינטנדו דירקט בלייב שהיה השבוע. קודם כל משהו אחד שדווקא לא היה בנינטנדו דירקט שהם הכריזו איזה כמה ימים לפני זה שהם מחזירים את ה-SNES קלאסיק לעוד כזה רן, כלומר הוא עוד לא יצא רשמית, אבל אמרו שכשהוא יצא רשמית אז יהיה עוד מלאי, כי עכשיו כי הפריאורדר זה הכל it's all gone, אז אמרו שיהיה עוד הרבה מלאי ושהם יביאו עוד כזה באצ'ים אחרי זה, כלומר נשמע כאילו הם הבינו שאנשים אשכרה רוצים לקנות את זה ויהיה אשכרה אפשרי להשיג את זה, נגיד ללכת לחנות ולקנות כזה משמע, ובנוסף הם גם מחזירים את ה-NES קלאסיק לעוד רן, אז טוב לשמוע שהם התעשתו בעניין הזה, ואני אשמח לקנות SNES קלאסיק. ממש פנבוי. כן, כן, אמרתי, אני נהייתי פנבוי עכשיו, זהו. זה עבוד. מה שהיה בנינטנדו דירקט עצמו, זה כל מיני הכרזות ל-3DS, ומבחינתי הרבה מאוד אכזבה, כי אני, כאילו, ב-E3 הם לא הכריזו כמעט כלום. הם הראו כזה גיימפליי וידאוס מהרבה משחקים, אבל לא היו שום הכרזות מעניינות. אז אמרתי, טוב, עכשיו יש נינטנדו דירקט, הם בטח סוף סוף יכריזו על דברים לסוויץ'. אז הם הכריזו על משחק אחד לסוויץ'. ייי! נשמע טוב! המשחק האחד הזה נשמע ממש מעניין, זה כזה RPG, פיקסל ארט איזומטרי של Square Enix. ואני חושב מאותו צוות שעשה את Bravely Default ל-3DS ששמעתי עליו המון דברים טובים. אין לו שם אפילו עדיין, הם קראו לו Project Octopath Traveler, Temporary Name, אבל יש, הקונספט הוא שאפשר לבחור אחת מבין 8 דמויות ולכל דמות יש פשוט דרכים אחרות לחלוטין להתמודד עם בעיות. כאילו לכל דמות יש איזה דבר אחד גדול שהיא יכולה לעשות כדי להתמודד עם אתגרים ו... כזה סוג של Maniac Mansion, רק שבמקום לבחור 3 דמויות מתוך 7 אז בוחרים 1 מתוך 8, וחוץ מזה זה גם JRPG. ממליץ למי שיש לו סוויץ' לראות את הטריילר של זה, נראה ממש מגניב. עוד דבר שלא מעניין אותי אבל באופן כללי מעניין שהם הכריזו לסוויץ' זה Doom ווולפנשטיין. וולפנשטיין שהגיעו וכמובן הראו וידאו מסקיירים, אבל fuck that, כאילו מה, כבר שיחקתי כל כך הרבה סקיירים, ואם אני ארצה אני אשחק על זה ב-PC עם מודים ולא עם אמיבו של לינק. אז יש ממש קצת דברים, יש תאריכי יציאה לכל מיני דברים שהם כבר הכריזו. רוב ההכרזות המעניינות היו ל-3DS, שזה לא עניין אותי כל כך, אז זה היה בעיקר מאכזב. יש כאילו מריו פארטי ל-3DS ו... עוד וקירבי ל-3DS וכל מיני דברים כאלה, אבל... אני רק קיבלתי את הרושם, אני חוויתי את הנינטנדו דירקט הזה ביד שנייה מארז וגיא, שעדיין רשמית לא נהיה חלק מהצוות של הפודקאסט, כי הוא לא קליטנו אוף פרק, אבל זה יקרה בקרוב. ואני שמעתי בזיל של התלהבויות שברכבים של מריו אודיסי, מטרואיד, וכאילו הבנתי את הרושם שהם נהנו. אבל... אז כאילו, מריו אודיסי, כבר ידענו שהוא מגיע וכבר עשיתי לו פריאורדר, אז כאילו, אני אשחק בו, סבבה. זה לא, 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 הם לא הכריזו על שום דבר חדש, הם לא, זה לא היה מפתיע או הייפינג או מעניין. מטרואיד זה ל-3DS, יש כאילו עוד משחקים שמגיע, יש פרופסור לייטון חדש ל-3DS, ויש עוד קירבי חדש כאמור, ויש עוד דברים, אבל...
אין לי 3DS, ולא יהיה לי 3DS, בטח לא עכשיו כשיש לי את הסוויץ', ואני באמת קיוויתי שהם יכריזו עכשיו על... It's time. עוד מעט יוצא מריו אודיסי, ואז לא יהיה הדבר הגדול הבא לסוויץ'. בעצם Xenoblade Chronicles 2. אבל כאילו, איפה עוד משחקים? לא יודע. אבל כן, היה נינטנדו דירקט, I guess. עוד משהו שמגיע לסוויץ' זה LA נואר, אגב. כן, וגם כתבת את זה בחדשות. כן, כן, אלי נו, אז הם מביאים את זה לדור החדש ול-HTC Vive. כן, הם קוראים לזה אלי נו אר דה VR קייסס, כי זה מאוד מתאים לתים של שנות ה-60 וזה. כן. 50? אז... אבל זה המשחק מאחר, אני אכפת. הרבה אנשים אהבו אותו, אז אני מניח שלהם אכפת. אני ממש, אני פשוט זוכר שממש ציפיתי לו וממש התאכזבתי ממנו, אז... אני בעיקר כאילו שישע אותי שזה, שהם עשו כזה משימות מיוחדות ל-VR. הם מאוד מאוד לא רוצים, לא רוצים להתחייב על אם זה יתמוך בסוויץ' או לא. לא סוויץ', מה סוויץ', אם זה יתמוך בריפט או לא, זה מה שהתכוונתי להגיד. הם מאוד לא מתחייבים על זה. הם בהתחלה אמרו לך שזה יהיה Vive Exclusive, ואז הם ירדו מזה, אבל הם עדיין לא מוכנים להציע רשמית שזה יוצא לריפט. גם אגב, כל המשחקים של בפזדה עכשיו יש את הסיפור הזה איתם. כאילו, עדיין לא אישור רשמית שדום VFR ופולאוט VR יוצאים לריפט. כי בפזדה לא אוהבים את האוקולוס או משהו כזה. נכון, יהיה את הקטע הזה. כאילו, בוא נגיד, תכלס זה לא משנה, כן? עדיין לא הוציאו משהו של... עדיין הוציאו משהו VR-י ל-PC שהצליחו לשמור על האקסקלוסיביות של פלטפורמה אחת לאורך זמן, אבל עדיין זה יהיה מעיק אם הם ינסו וזה לא פשוט יעבוד. כן, ואפרופו בטסדה ומעיק, אם אתם זוכרים שבוע שעבר, לפני שבועיים שדיברנו על ה-Creation Club שהוא paid mods, לא באמת paid mods אבל לגמרי באמת paid mods, אז בטסדה מוסרים שזה לא באמת paid mods, והסיבה שהם נתנו, שימו לב, היא שהאנשים שכותבים את המודים האלה מקבלים כסף בכל מקרה, גם אם קונים את המודים וגם אם לא. טכנית? זו כל הסיבה שלהם. טכנית זה הבדל שיש בין זה לבין המערכת הקודמת שלהם של paid mods. זה נכון, אבל זה לא אומר שזה לא paid mods. אני לא מבין למה אתה כל כך שלילי אופן. אני לא באמת אכפת לי, אבל כאילו, what the fuck, באמת. כן, כן. ועוד משהו קטן שקשור לזה, שיצא אשכרה מוד לפולאוט 4, שמוריד את ה-Creation Club, יש כזה בפינה, Creation Club News, בתפריט הראשי. אז לאנשים שמש לא רוצים לראות את זה. מעניין אם אתם יכולים לשלם כסף למי שיצר את המוד הזה. Oh well, טוב. אוקיי. אני חושב שלא נדבר על הקטעים המטופשים עם הקטעים המטופשים. כן, כן, אני לא, לא. בואו נגיד, בואו פשוט נקשר לזה בשונאוטס, כדי לחסוך לנו לדבר על זה. כי זה גורם לנו להרגיש לא לאהוב את הקיום שאנחנו מדברים על הנושא הזה, אז whatever. כן, בקצרה PewDiePie עדיין גזען, אבל לפחות עושה רושם שהוא מצטער על זה הפעם. ואנשים עדיין דושבגס כלפי גיימס ג'ורנליסטס ולא עושים רושם שהם מתחרטים על זה הפעם. יפ, נחמד. זהו. כן. ואני מרפני מיצו לסיים את הפרק. נגיד שאם אתם רוצים לשמוע עוד פרקים בעיקרון, כרגע אין שם הרבה יותר מאשר פרקים של הפודקאסט פעם בשבועיים, למרות שאני ממש מנסה, יש לי רשימה עצומה של סרטוני VR ולא VR להקליט ביחד עם ארז, ואני מקווה שמתי שהוא יהיה לו זמן להקדיש לי. כרגע אין לך כי אתה צריך לשחק XCOM 2? לא, כרגע אין לו בגלל שיש לו עוד פודקאסט ועבודה חדשה עוד מעט. אה. הוא הבעיה, תבין? יש לי כאילו שני ילדים ו-XCOM 2 והוא הבעיה. אז כן, אני מקווה שבקרוב יהיה לנו קצת סרטונים חדשים שהוא גם של דברים של VR וגם של כמה משחקים לפלייסטיישן שעדיין לא קלטנו להם סרטונים וזה קצת חבל, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה. וחוץ מזה אני גם מקווה שבקרוב מאוד יהיו עוד כמה פוסטים כתובים, שזה לא קרה כבר הרבה זמן, אבל במינימום אני צריך לכתוב אחד על War of the Chosen ברגע שאני ארגיש שאני מתקדם בו מספיק כדי לכתוב עליו ביקורת, כי לסיים אותו אני לא אסיים אותו אף פעם, כי אני ממשיך להתקדם לשחק בו על איירון מן. אז כרגע אין שם הרבה יותר מאשר פרקים, אבל אני מקווה שבקרוב זה ישתנה. אז תכנסו לגיימפד COIL.
שלנו דף פייסבוק, קבוצה שלנו טוויטר, נחמד שם. וזה הכל? אחלה. אקסקום 2 או משהו. אקסקום 2 לכולנו? סטלאריס לכולנו. גם זה כן. ביי ביי.